מה עניינים אנשים? כאן סבלימינל, ואני בקילומבו עם אחים שלי טריפל. לא מזמן נותנו שיר חדש ואופטימי, תמיד קדימה, ואחרי שתחנו איתו את השטח, אנחנו רוצים להשיק את תחרות הרימיקסים הרשמית. אחרי שקיבלנו מלא מלא פניות לקבל את הערוצים של השיר, אנחנו משיקים עכשיו, ממש עכשיו, תחרות רימיקסים ביחד עם קילומבו, ואנחנו מזמינים אתכם לקחת חלק בפרויקט המגניב הזה. את כל הפרטים ולינקים להורדה תוכלו למצוא באתר של קילומבו, וכמובן בסיום התחרות נשב ונחליט מי הם הזוכים שיקבלו ריליס רשמי בטאקט רקורד והמון פרסים שווים. אז תיכנסו עכשיו לאתר, תורידו את הערוצים, אנחנו מחכים כבר לשמוע את הגרסאות שלכם, ודרך אגב, כל מיני אינטרפרטציות וגרסאות משוגעות, תקבלו בברכה. בהצלחה. תמיד קדימה לא נח, יאללה. מה העניינים אנשים? כאן סבלים... אה, נשמע, אני מסתדר. יאללה, חדש. אוקיי.